אוקיי, יש לי כאן דוח קטנטן של תקציב חודשי לפי סעיפים, ולפי כמה עלה לי ינואר, פברואר ומרץ. קודם כל אני מסמנת את כל הטבלה שלי ומבקשת כל הגבולות. אוקיי? אחר כך אני רוצה כאן לקבל את הסך הכל. אני מסמנת את כל הנתונים שלי ורוצה אותם באיזה צורה? במטבע, בשקלים. בלשונית בית יש לי כאן אפשרות, כרגע זה כללי, זה מספר. אני יכולה לבקש כאן לקבל את זה כמטבע. איזה מטבע? עברית, שקל. מה קרה לי? נגמר לי המקום. אני מורידה את האפסים אחרי הנקודה, אני לא צריכה, אני מדברת כאן במספרים שלמים. עכשיו אני מסמנת את הנתונים שלי. אתם שמים לב שינואר לא קיבל צבע, אבל הוא כן קיבל מסגרת? ומבקשת כאן סכום אוטומטי. גם הסכום האוטומטי כבר יופיע בשקלים. עכשיו אני לא מסמנת את הכל, אני מבטלת את הסימון ומקליקה רק קליק אחד על B11, על התשובה שלי. ואת B11 אני גוררת כמו שגררנו לאורך, אני יכולה לגרור גם לרוחב ולקבל כמו שקיבלתי כאן ב-B11 שווה של סכום של B2 עד B10. כאן אני מקבלת ב-C11 את התשובה של סכום אוטומטי של C2 עד C10. ואם אני אעבור ל-D, אז D11 יהיה שווה לסכום האוטומטי של D2 עד D11. אוקיי? אם אני רוצה כאן את האם חרגתי מהתקציב שיהיה בתא 1, אני מבקשת גלישת טקסט, ואז הוא עובר לי לתא 1. ועכשיו אני רוצה לשאול שאלה. אני רוצה לדעת כאן, האם חרגתי מהתקציב? יש לי שתי תשובות. כן? ולא. או כן או לא. כאן אני שואלת שאלה שנקראת if, האם. האם חרגתי מהתקציב? בואו נחליט מה התקציב שלי, 7,000 שקל? זה התקציב שלי. אני מתחילה את הפונקציה קודם כל בסימן שווה. אני שואלת if, בעברית, באנגלית, if, האם? אחרי שווה לשאול if. כן, האם? ואז אני פותחת סוגריים. עכשיו הוא אומר לי מה השאלה שאת רוצה לשאול. אני אומרת לו, אני רוצה לשאול האם B11, מה איתו? גדול מ-7,000. בסדר? זו השאלה שלי. זו השאלה שאני שואלת. האם B11 גדול מ-7,000? פסיק. במידה וכן, גדול מ-11. אז בתוך מרכאות אני כותבת, בעברית, חרגתי מהתקציב. פסיק. סליחה. פסיק. אחרת, אם לא, לא חרגתי. זאת אומרת, יש לי כאן שאלה אחת, סליחה, יש לי שאלה אחת עם שתי תשובות, אמת ושקר, true ו-false. התנאי שלי נענה או לא נענה. מה כתבתי כאן? אני רוצה שתקראו. If B11 גדול מ-7,000, חרגתי מהתקציב. פסיק, אחרת, לא חרגתי, סגור סוגריים. הדבר הכי מבלבל בפונקציה הזו זה הפאקמן הגדול קטן. לפעמים אני גם מתבלבלת בין הסימן של גדול קטן. גדול וקטן. זה גדול. הפתח, נכון. Enter כדי לקבל תשובה. Enter כדי לקבל תשובה, ומה התשובה שלי בינואר? חרגתי. גם כאן אני עומדת על הפונקציה וגוררת אותה שמאלה. מה יקרה בתאים הבאים? חרגתי מהתקציב, לא חרגתי, וחרגתי מהתקציב. אם אני אשנה כאן את הנתונים, מה יקרה לי? בסדר, תמיד הכל, תמיד הכל בהתאם. עכשיו אני רוצה להראות לכם דרך נוספת לעבוד עם חלון של if שהיא הרבה יותר פשוטה. בסדר? מורחקת ומתחילה מחדש. נלכת לשורת הפונקציות, ה-if למעלה, ורוצה להוסיף פונקציה שקוראים לה if, האם. אישור. עכשיו אני עוברת שורה שורה. בשורה הראשונה, מה אני צריכה לכתוב? איזשהו חישוב, מה אני רוצה לדעת, מהו התנאי שלי? אם B11, מה איתו? נגיד קטן מ-7,000.
אתם רואים, בלי פתח סוגריים, בלי סגור סוגריים, בלי פסיקים, בלי גרשיים. במידה ובי 11 באמת קטן מ-7,000, אז לא חרגתי. אוקיי? ממשיכה לשורה הבאה. מה קורה אם התא שלי לא, אם התנאי שלי לא מתקיים? אז חרגתי. אוקיי? עכשיו רגע לפני שאני מקליקה על אישור פעולה לפונקציה שלי, אני רוצה שתראו את תוצאת הנוסחה. מה תוצאת הנוסחה שלי שווה? חרגתי, למה? כי בי 11 שווה 7,364. בסדר? ולכן באמת חרגתי, אני כבר יכולה לבדוק את עצמי שכתבתי את הפונקציה כמו שצריך. אז בשורה הראשונה, logical test, מה הבחינה? בטח, בטח, מה שאת רוצה. פונקציית if נותנת לך שתי תשובות, כן ולא, אמת ושקר. תשאלי מה שאת רוצה. אז קודם כל בשורה הראשונה אני שואלת שאלה. בשורה השנייה, אם התנאי שלי באמת מתקיים, מה אני מקבלת? בשורה השלישית, אם התנאי שלי לא מתקיים. לסיום, אישור. גם את זה אני יכולה לגרור שמאלה. יש? אם הנתונים שלי בפנים השתנו, הכל משתנה בעצם. יש? כן, אפשר לעבוד עם שורת הפונקציה ואפשר להקליד כמו שהקלדתי בהתחלה, מה שנוח לכם. בסדר? קדימה.